ו-2025 אנחנו עדיין חווים אותה בכל המישור האפשרי, לטוב, לרע, לפחות נקרא לזה אטרקטיבי, ליותר אטרקטיבי. זאת הייתה שנת תדר, הזהב, המקום שבו אנחנו מתמחים בזה שאנחנו יודעים לזהות אנרגיה, להבחין בין עיקר וטפל, לקבל לתוך זה המון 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 בהירות, ובעיקר להתחבר למקום שבו אנחנו אלה שבוחרים את האנרגיה ולאן אנחנו רוצים להוליך אותה. אז זו 2025 ויש לנו עדיין עוד חודש וחצי שלם לתרגל אותה ולהאיץ, כיוון שהשנים הבאות שמים אותנו בתנועה להיות בפוקוס על היותנו ציוויליזציית אור, ואיך אנחנו מביאים לידי ביטוי את הציוויליזציית אור שנמצאת ונוכחת בתוכנו, איך אנחנו מקיימים מערכות יחסים או אינטראקציות שונות כציוויליזציית אור, ובעצם מה הקווים המנחים שמאפשרים לנו להביא את זה לידי ביטוי. לא הייתם רוצים שיהיה לכם מפת דרכים אנרגטית? השנים הבאות שהולכות להגיע אלינו הולכות להיות מאוד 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 אינטנסיביות, אבל לצד זה עם המון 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 מרחבים של הזדמנויות ומרחבים של התפתחות קוונטית מאוד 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 עשירה ומאוד תומכת בנו.